מערכה שלמה, אמנם באנגלית, אבל מאוד משמעותית. פה באנגלית, בוויקיפדיה, מסופר שהיטלר, הרופא שלו, היה כמובן יהודי, בלוך, ומי שכתוב בזה, first member of the Hitler family, בלוך, was to see, was Adolf Hitler, ראה היטלר, והיטלר had become serious, הילה מאוד חולה רציני ביותר, ו... driven due to serious lung ailment, גם דלקת ריאות חזקה, איך שלא יהיה בלוך, הצליח, maintained it, he steered it, he was, הוא ריפא את הצער, ונתן לו רפואות כאלה שבאמת עזרו לו להילחם התופעות האלה. He also stated that Hitler did not have any illness, ממש שעזר לו, נתן לו את האפשרויות הרפואות להיות, לא, עוד פעם, לקבל את אותן מחלות. חול מאוד מעניין, כן, יהודי, זה הוא שהציל את היטלר. רוצים, רוצה אותו אחד, רוצה לחסל את היהודים. נו, מאיים הרבה וכמה מרפאים מיהודים בארצות הברית, רופאים, יותר חולים, רופאים פרטיים, יהודים ללא ספק. חלק גדול מהם גם מתרפא על ידיהם. כדאי שיגידו, יבררו אם זה יהודי, שלא רוצים ללכת לבית חולים, אם יש שם יהודים, לרופא, אז ניפטר מהם. כל זה תופעה מעניינת. בכל זאת, הטבלאות שאנחנו עושים פה, טבלאות מאוד משמעותיות. טבלאות משמעותיות שנעשו על ידינו ופרופסור אראליק מאוניברסיטת ניו יורק, שתרם גם הרבה. בכל זאת, מה שאנחנו רואים פה זה תמונה מפורסמת שהיטלר עם הכלב שלו, שאומרים שזה חלק מהכלב זה עמלק, והשטן כנראה הלכו ביחד. כל מה שיש פה, גם דרך אגב רשימה של יהודים שתרמו לעולם. עוד כאן מתחילים הטבלאות המעניינות ומאוד משמעותיות שעשינו עם פרופסור אראליק מאוניברסיטת ניו יורק. וכאן יש תופעה ברורה שהיטלר, הנאצי, כן, היטלר הנאצי, קשור לסמאל, הסמאל הוא היה המלאך של עמלק ומלאך של הרג, של חורבן, סמאל, כפי שחז"ל אומרים, שרצה לסמות עיני כל בעולם. פשוט זה חסר את ההשגחה, זה מה שעמלק עושה, אשר ככה בדרך, הכל מקרה. וזה גם השמאל, הסמך והשמאל, הסמאל מתחלפים, זה השמאל, כמובן. לא רוצה את השבתות, לא רוצה את הקדושה, את הערה, כמובן זה הולך ביחד. בכל זאת מאוד מעניין, גם את הסטטיסטיקה, 15,000, גם די משמעותי. בכל זאת נראה דברים אחרים נוספים, מאוד מעניין, הפירר שהייתה, כמובן זה הטייטל שלו, שזה הסמאל, היומן, שהולכים ביחד, וגם מעניין שזה... ספר דברים, דיבור קטן. יכול להיות המעניין שעשה את זה דוקטור משה כץ, והוא מצא שהסטטיסטיקה, פרופסור אראליק, מצא שהסטטיסטיקה זה 7 ל-100,000. מה 7 ל-100,000? סטטיסטיקה מוכרחה להעליל את הקשר של הפירר הגרמני לסמאל, שעשה לסמות כל בעולם, נלחם נגד היהדות, נגד הקדושה, נגד התורה, בגלל זה ידוע. ו... גם טבלה מעניינת וחזקה ביותר, של החזקה ביותר בנושא הזה של דורון ויסטום, פיינדינג מי דורון ויסטום, והוא מצא את ההופעה של היטלר, הסלוטר, המטבח, והטבח, וחלה בהם, כמו ביהודים, כמו כתוב פה, ולא יאומן, זה מופיע בסטטיסטיקה של 0.5 ל-100,000, זה משהו לא פשוט בהחלט. בכל זאת, גם מוסיף לתמונה. יחד עם זה, אנחנו עכשיו שראינו את הרוצח ששמו הוא בארוס, רוברט בארוס, סיפרתי שזו פגישה טובה, אני בספר במדבר, הוא יצא בדיוק אותו ספר שהטבלאות שאנחנו ראינו הרבה מהם יצאו, והוא יצא ממש רוברט בארוס, נאצי, אותה אחרת נאצי, וכמובן רוצח וטובח, ומעריץ, בדיוק כמו שראינו באנגלית, מעריץ של היטלר, מעריץ של היטלר. תופעה מעניינת ביותר ומערד כמה הדברים נכונים, ש...
מופיע פה פגישה שהסמאל, עם הסמאל, כשהסמך הוא אותו סמך, שמראה בעליל שעוסקים פה באמת עם הכוחות העליונים, אלה שמשום לעמלק נגד ישראל, נגד היהדות, פשוט ליומן, שזה עמלק, עם שעושה ללא קדמו של ישראל ככלב, זה בדיוק מה שאנחנו רואים באותה מרצחים, כן, לא יומן, שזה מופיע פה יחד עם עמלק, מופיע פה עם השם של הרוצח, רוברט ברסים, שהוא מריס, כפי שראינו, שמופיע באינטרנט, שזה בדיוק מה שהוא עשה, הוא עשה להחזיר את הגלגל להיטלר, שעוד פעם, יהיה לו את ההיטלר הזה שירצח יהודים שישימו את זה בתנורים, לא יאומן, עד כדי כך. כל מה שרואים פה זה רשימה של יהודים שכמה שתרמו לעולם, איינשטיין ואחרים, וטבלה מאוד מאוד מעניינת, אמנם אני מצאתי אותה, אבל פרופסור אריק מצא שהיא 1.5 לאלף, ממש תיאור שלם עם מי היה לנו עסק, עם הגרמנים, עם הנאצים, שטן והיטלר, פעם אחת בתורה. והיטלר עם השטן, השתמש בכוחות כישוף, הדברים שקשורים לקסם השחור, לשטן, סמאל, הכלב, ידועה לפי המדרש הזוהר, מלא קדומה לכלב, אויב, אייכמן מופיע פה גם, שואה, משהו, הכל זה, נאצי, שונא, כל אלה מופיעים פה, יש לכם פה את השטן והיטלר, ממש יחד עם אייכמן, ביומן, הטבח, השותף, כן, רב הטבחים, והסמאל מופיע פה, כלומר, השונא, כלב שזה מלאק, ומה שמופיע פה גם, כל מה שקשור לדברים האלה, כן, מופיע פה השואה בשואה, נאצי כמובן, מופיע נאצי, הנאצי מופיע פה, ובשואה, שואה, כל אלה חברו יחד, כמובן, ארץ ישראל, עמלקים, סמאלים, לא יאומן, טבלה מאוד משמעותית, 1.5 לאלף, שהיא מוסיפה לתמונה. בכל זאת, זה בדיוק מה שרצה חשוד, רצה לחזור בחזרה, to go back to the Hitler day, זה הימים של היטלר, כן, זה מה שהוא עשה בדיוק. אם כן, טבלה חשובה, וגם טבלה נוספת של דוקטור משה כץ, שהוא מסע של מלך נאצים עם הסמאל ואפילו הולכים ביחד, לא יומן, יש פה, רואים פה מלך נאצים ובתוך זה פגישה הכי טובה של הסמאל ואפילו, שראינו קודם שזה טבלה משמעותית ביותר, כן, לא יומן, איך הדברים מראים לנו עם מי יש לנו עסק, תורות שיח, כן. כפי שאמרנו, ממש טבלאות מאוד משמעותית, 1.5 של היטלר שדורון ביסקי מצא, וגרמניה, שואל הנאצים, המלאק, זה הכלב, גם זה מה שראינו פה, כשהיינו גם מאוד מעניין, וזה היטלר שהולך עם הכלב שלו, כן, עם השטן, עם הקסם השחור, ועוד פעם מה שדורון ביסקי מצא, כפי שאמרנו, ומה שראינו עכשיו, ממש הרוצח, הטובח, ממש מופיע פה עם המלאק ועם הסמאל, כלומר מחזק את כל הרעיון שראינו גם בטבלות הארונות, שאנחנו עושים פה עם כוחות רוחניים, המלאקים, שמתחזקים לצערנו מהעבירות של ישראל, חילולי שבת, חוסר צניעות, שב זכר שככה בדרך, חוסר אמונה, קרחה, כל מקרה, כן, לצערנו זה הכל כתוב והכל יש לבסיס, זה לא משחק. זאת היא הטבלה שמלמדת לנו מאוד, שיש נחשים פה, אפילו נחש מופיע כמה פעמים, כן, הנחש, נחש, הסנקים, הנחש, כן, זה הנחשים נרסים שכמובן שרוצה מסמל, סמאל, המלאק, כן, טבלאות מעניינות, כן, אחד אחרי השני, שאחד מהשימות יש לדעת שיש לנו פה עסק עם כוחות על טבעים, כוחות של שטן, ולכן הם מתרבים, כנראה שעדיין אנחנו לא מסלקים את העמלק בתוכנו. כשיש עמלק בתוכנו, אפילו לשבת, שכב זכר וכל הדברים שכנגד התורה, לא פלא שיש נחשים, יש עמלקים, יש אנטישמיות, רוצחים, שחיים מהקליפות האלה. כן, טבלה חשובה, אקטואלית מאוד, לימים האלה אחרי הרצח הנועה שעשה בפיטסבורג, שגם מצאנו רמזים בשם יעזור שכבר נאמין בתורה,
מגיד בקדושה, תורה, זה הבלופרינט של הבריאה. כן, הזוהר אומר, כן, בראשית בתורה שנקרא ראשית נברא העולם, וידוע שהרמב"ם מוילנא אומר שכל מה שהיה הווה ויהיה עם הפרטים הקטנים ביותר, הכל בתורה. לא ביתן השם שנגיע כבר לאמונה הזאת, נעשה תשובה, ואז נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.